כאילו אולי בסוף היה, אני לא יודעת, קוראים להם כמו על ידי שלה. Are you ready? אז אנחנו נדבר אחר כך. Ready? רוצה להגיד משהו? כן. I'm so remiss with the... סווייץ, אנחנו בקלטת, זה היה 995, מרויד 32, קלטת 4 של היום. משה גורן ג'הר. כן. אנחנו דיברנו קודם על הגענו לטיול של הנוער. שהיה לך הרבה זמן, כאילו אנחנו יצרנו בזה שאמרת שהרבה זמן היה לך קשה לשחות. כן. אני רציתי פשוט כאילו להמשיך קצת לאיך באמת היה בנים בנות ביחד, כאילו האם ילדים יצאו, בנות ובנים יצאו אחד עם שני? אז כבר בגיל יותר מבוגר, 15-16, יצאנו מטעם הנוער העובד, בנים ובנות. ובנים ובנות, והמשכנו לטיול, זה היה הטיול הגדול שלנו, מים לים. מים התיכון, מראש הנקרה, הלכנו ברגל, אני זוכר עד היום, דרך ססה, דרך ברעם, לא, לפני זה, פקיעין, שעד היום ואז הייתה משפחה יהודית בשם זיתוני. משפחה זיתוני, והצטלמנו איתם, אני מקווה שעוד, כן, יש לי עוד תמונות. היא המשפחה היחידה היהודית שגרה בכפר הזה, מתקופת הבית השני. מהתקופה הם לא עזבו. מאיזה כפר זה היה? מתקופת הבית השני. לא, באיזה כפר זה היה? כפר פקיעין. והערבית זה בוקע. ואז טיילנו שם ברגל. הלכנו ברגל מים התיכון עד ים הכנרת. עד ים החולה והכנרת. הלכנו ברגל ממקום למקום. היינו ישנים בקיבוצים. וסיימנו את הטיול בטבריה, אני זוכר. אז היינו לחולה, החולה הייתה עוד קיימת. אגם החולה היה גדול, היה קצת יותר קטן מהכנרת, אבל היה אגם גדול. עכשיו נשארה רק שמורה של החולה. רוצים להחזיר אותה עכשיו, שמעתי. נכון. אז... מה אמרו ההורים שלכם על זה שאתם טיילתם בנים ובנות והייתם במועדון? הם קיבלו את זה כמובן מאליו, אמרתי לכם. שוב, אם אתה יכול לענות במשפטים, אם אתה יכול לענות במשפטים שלמים, מי זה הם? הם, ההורים שלי, קיבלו את ההתנהגות שלנו וההצטרפות שלנו למועדונים, לנוער העובד, לטיולים, כמובן מאליו, זה לא שהיו מתנגדים, הם היו תומכים אפילו, מעודדים אותנו. והאם בנים ובנות היו יוצאים אחד? לא הפריע להם. היו בני זוג אבל בין החברים שלהם? לא, אולי היו חברים, אבל לא כמו היום, חבר וחברה. זה חבר וחברה וזה רק ידיד, אז לא היה מושג הזה. אז מה היה? חברים וחברות שמטיילים ביחד, רוקדים ביחד. אז איך באמת בנים פגשו את הנשים שלהם או בנות מצאו את בעליהם? בטיולים האלה, בכל מיני אירועים למיניהם, כאן בעיר העתיקה גם כן, או שהיינו יוצאים עם חברים מהעיר החדשה, גם כן היינו יוצאים. אבל תראי, אנחנו עד נפילת העיר העתיקה עוד היינו רווקים. התחלנו לחשוב על זוגיות רק כשחזרנו מהשבי, שנה, שנתיים, 3 אחרי קום המדינה. אני התחתנתי ב-1950. אני הייתי כבר 20 ומשהו. וככה גם החברים שלי. אבל עד נפילת העיר העתיקה, אז עוד היינו רווקים. עוד היינו בתחילת הדרך שלנו. דיברנו קצת על מאכלים שהיו בבית, כאילו האמת היא הגענו לארוחת צהריים. מה אכלתם ארוחת? לנו לא היה סדר כמו גם עד היום למעשה, אנחנו רגילים. לא קבוע, יש משפחות שאוכלים ארוחת בוקר, צהריים
וערב, חוק ולא יעבור. אצלנו לא היה, מי שהיה רעב, אמא הייתה נותנת לו משהו, או שאתה עושה, תבואו לאכול, כמו לתרנגולת שקוראת לאפרוחים שלה, ושמה לכל אחד בצלחת מה שהוא אוהב. מה למשל? אמא שלי הייתה מבשלת את כל מה שאמא שלי מבשלת. אני זוכר אורז ושעועית וחצילים, ואמא שלי לא ידעה טוב עברית, אז לחצילים הייתה קוראת חתולים. בואו, מי רוצה לאכול חתולים? וכל מיני בשר, דגים, הכל, בעיקר בשבתות. שבת זה חוק ולא יעבור. ליל שבת ויום שבת זה מאכלים על השולחן, כולם ביחד, אין לאכול כל אחד לבד. כולנו ביחד, עם זמירות שבת, עם אבא שמקדש על היין, ומברך על אשת חיים ימצא, זה קריאה של כל הפרק הזה. ומזמורים לשבת, כל מיני מזמורים, שעד היום יש כאלה, צולמי שלא אכל, או ידיד נפש, כל הפזמונים האלה שעד היום שרים אותם. היינו שרים אותם חלק לפני האוכל, ואחר כך אוכלים, בשר, דגים, מרות, הכל היה מאכלים טעימים. אמא שלי הייתה מבשלת מצוין. ואחר כך, כמובן, מברכים על היין ועל הלחם, ואחריה שגומרים לאכול את ברכת המזון, היינו מוכרחים לקרוא. ואני, וגם האח היותר צעיר ממני, בכל שבת בבוקר, אחרי שחוזרים מבית כנסת, אחרי שאוכלים את החמין, אבא שלי היה מכריח אותי, וגם את אחי אחר כך, לקרוא את פרשת השבוע של השבוע הבא. נניח השבת קראנו את פרשת X. בשבת, אחרי האוכל, אחרי החמין, לקרוא את פרשת השבוע הבא. וזה היה כל שבת. והיו מקרים שאני הייתי קורא את פרשת השבוע, לפעמים הייתה ארוכה מדי, והחברים שלי למטה, בחור ושם למטה, שורקים לי כבר, רוצים לצאת לטייל, היינו יוצאים מהעירה לטייל, קטמון היינו נוסעים, היה מגרש כדורגל של בית"ר, היה בקטמון. כל זה לפני קום המדינה אני מדבר. אבא שלך היה לומד בעצמו במשך השבוע? הוא היה עובד, אבל הוא היה אוהב לקרוא ספרים. הוא היה קורא ספרים, קורא הרבה תנ"ך, קורא גם ספרים רומנים היה קורא, הוא היה אוהב לקרוא. והאם היה בשר בבית באמצע השבוע? לפעמים כן, לא תמיד. בשבת? לפעמים היה באמצע השבוע גם בשר. תלוי כמה אבא שלי הרוויח באותו שבוע. אם הרוויח טוב היה יותר אוכל. אם הרוויח פחות היה יותר בשר. אם הרוויח פחות היה פחות בשר. אבל בשבת חוק ולא יעבור, כל טוב היה בבית. אמרת שאמא שלך לא דיברה כל כך טוב עברית. בהתחלה. באיזה שפה דיברו ההורים שלך ביניהם? בהתחלה דיברו ערבית יהודית כזאת. ערבית, שניהם, אבא שלי ואמא שלי, כי אבא שלי דיבר ערבית תימנית, ואמא שלי ערבית מרוקאית, וזה נהפך לערבית ירושלמית, אבל כשהתחלנו לגדול והתחלנו ללכת לבית ספר, אז אנחנו למדנו רק עברית, והם בגללנו גם דיברו. אבא שלי ידע עברית, כי התימנים ידעו עברית מתימן גם כן. זה את יודעת. איזה שפות אתה דיברת? בילדות היה, בכלל, בילדות ערבית ועברית. בבית ספר כבר אנגלית למדנו. מהסביבה קצת יידיש, מפה. מהסביבה הזאת, הנה, פה מימון. היו לך חברים אשכנזים? היו גם, כן. אברום. והיה אחד חיים צלניקר, והיו כמה. היינו ביחד הולכים, מטיילים יחד. לא הייתה הפרדה. לא הייתה הפרדה בין אשכנזים וספרדים. הייתה הפרדה בין דתיים, אשכנזים דתיים, עם הפאות, עם זה,
הייתה הפרדה, אבל בין הלא דתיים לא הייתה הפרדה, היינו מטיילים יחד, התחתנו גם יחד, אשכנזים, ספרדים, זה לא משנה. אני התחתנתי עם אחת שיוצאת פולין, האישה הראשונה. וכל אחד בחר לו, בכלל, אז התחילה העלייה הגדולה, אז חבר אחד התחתן עם אחת שעלתה ממרוקו, ואחד התחתן עם אחת שבאה מאנגליה, מלונדון. היה הרגשה שונה לאנשים שנולדו בארץ, או אנשים שנולדו בירושלים, אנשים שבאו מחו"ל, שבאו כדי שעלו? הייתה, מה זאת אומרת? הייתה... הפרדה לא. היו איתנו בשבי למשל. באו אלינו 3 שבויים שנפלו בשבי בקרב על לטרון. זה כבר כשהיינו בשבי. הם באו מאירופה, מרומניה ומפולין. הם לא ידעו עברית מילה אחת, רק יידיש. הם באו והצטרפו אלינו גם כן, בשבי. אז לא הייתה הפרדה, אשכנזים, ספרדים. אני חושב שעכשיו מעוררים את הבעיה הזו מחדש. קודם לא היה. אמנם זה אשכנזי, זה ספרדי, זה תימני, אבל כולם חיו ביחד, כולם טיילנו ביחד, שיחקנו יחד, הכל ביחד גם כן. חוץ מלהתפלל. גם להתפלל, לא? גם להתפלל. אני הייתי הולך לבית כנסת, גם של תימנים, גם בית כנסת הזה של ספרדים, וגם בית כנסת של האשכנזים בחורבה. אני הייתי מתפלל בכל בתי הכנסת. מה באמת היה ההרגשה שלך עם הבריטים? דיברת קצת עליהם היום. עם הבריטים. קודם כל, הם היו הכובשים. אנחנו היינו מכירים אותם בתור האנגלים. אבל חיינו את זה. היו לנו כמה התנגשויות איתם לפעמים. אני אספר לך סיפור שנזכרתי ברגע זה. למדנו לנהוג על אופנוע. אני והחבר הזה שקראו לו ציון, שהוא אחר כך התחתן יותר מאוחר עם האנגליה הזו, מאנגליה. הוא הוציא רישיון נהיגה, ואני עוד לא הוצאתי, ושנינו ידענו לנהוג. החלטנו לזכור אופנוע בשבת אחת בבוקר, שכרנו אופנוע מפה מהעיר העתיקה, גם כן מהחברים שלנו שהיו מזכירים, ויצאנו מהעיר העתיקה, הגענו לרחוב שלום ציון המלכה, אולי את מכירה את הרחוב הזה, זה לא רחוק מממילה. הגענו לרחוב שלום ציון המלכה, שוטר בריטי עוצר אותנו. אנחנו ירדנו, אני כאן והוא שם, your license please. please, אני לא זוכר אם הוא אמר. license, הוא הוציא את הראשון שלו, ואני אומר לו, לי אין רישיון. אין לך רישיון? כן, אבל אני לא יודע לנהוג. אבל אתה נהגת? לא, אני לא נהגתי, זה הוא נהג. You bloody Jew, היה אומר. היה מקלל אותנו. הוא ראה שאני נהגתי. אבל אני שיקרתי לו, מה אני אגיד לו שבלי רישיון? זה עבירה על החוק, אני יודע מה. ואז המשכנו לתל אביב. היו לנו חברים גם בתל אביב, קבענו איתם. דרך אגב, להתקשר לתל אביב, זה היה עולה גרוש מפה בבתי מחסי, רק לרב כהנא, קראו לו הרב כהנא. רק לא היה טלפון בכל העיר העתיקה, ובמשגב לדעת ובטיפת חלב. לא היו טלפונים. אז היינו רוצים להתקשר לתל אביב, היינו משלמים את הגרוש הזה ומתקשרים. אז קבענו בשבת, ניסוע עם האופנוע והגענו לשם, ביקרנו אצל החברים, אחרי הצהריים, חזרנו לירושלים, ואז הייתה נסיעה לירושלים 3 שעות, לא... היה ימי העוצר בערבים, בערב היה עוצר. חוזרים מתל אביב, ברמלה הוא התהפך עם האופנוע, החבר שלי, ואני הייתי איתו. ברוך השם לא נפצענו קשה. הוא נפצע קצת קל, ואני גם קצת קל, אבל האופנוע התקלקל. האופנוע התקלקל,
קודם כל היינו פצועים, וזה כאב לנו, ישבנו בצד, מחכים לישועה. עבר מישהו עם אופנוע, זה במקרה היה הדוד של החבר שלי. מה אתם עושים כאן? סיפרנו לו. אז הוא אומר, טוב, בואו נעזור לכם. השיג חבלים, קשר את האופנוע שלנו לאופנוע שלו, והתחלנו לנסוע. אבל התחילה העלייה לירושלים, לכיוון הקסטל. לא הספקנו להגיע, רק הגענו בקושי עכשיו הכביש השתנה, הגענו שם הקיבוץ הזה, לא מעלה החמישה, גבעת יערים, קריית ענבים, סליחה, קריית ענבים, גבעת יערים זה ממול. הגענו, הוא אומר, תראה, עוד רבע שעה נכנס העוצר דרכים, היה עוצר דרכים, אסור לנסוע בדרכים, אז אני אשאיר אתכם כאן, תיכנסו לקיבוץ קריית ענבים, תבקשו את לייזר. הוא החבר שלי, הוא גם המזכיר של המשק, הוא יקבל אתכם. אני זוכר שזה היה ליל שבועות, אני זוכר שזה היה. נכנסנו עם האופנוע, גררנו אותו, ונשארנו ללון שם עד למחרת. ולמחרת באו אלה שהזכירו לנו את האופנוע, דאגו שלא חזרנו. אז שמעו מהדוד שלו שאנחנו בקריית ענבים, באו ותקנו את האופנוע וחזרנו. למה אבל אתה לא אהבת את הבריטים? לא הייתה לי שנאה מיוחדת, כי אלה היה החיים שלנו, לא הכרנו משהו אחר. לא ששנאנו את הבריטים. פשוט מאוד, בעינינו הם היו הבריטים, השולטים. ומה חשבתם על זה? התחלנו לחשוב כשגדלנו יותר, כשאנחנו כבר היינו גדולים, 17, 18, 19, אז כבר התחלנו לשנוא אותם, אבל לא ממש לשנוא אותם. בואו אני אגיד לך למה. הם היו כמה חיילים בריטים, כמה מחלקות, בין הרובע היהודי לרובע הערבי. הייתה תקופה, תלוי איזה פלוגה היו שולחים לעיר העתיקה. אם היו שולחים פלוגה של סקוטים, היינו סובלים מהם. הם היו יורים לנו סתם יריות, לא עלינו, אלא לבתים הריקים, לבית כנסת החורבה גם כן. היו יורים והיה מרעיש רעש. ויש לי עוד סיפור שאני נתקלתי בו. אחר כך, אז באמת הייתי צריך לשנוא אותם. אחר כך הם היו יורים, אחר כך יום אחד אני יורד, מהחורבה שגרתי עוד כשגרנו שם, אני יורד כדי ללכת למסגב לדח, ששם היה חדר האוכל של חברי ההגנה של המגויסים. אני יורד, שני חיילים בריטים, holds and up. טוב, יודע מה, היה כבר ליל שבת, חושך. הרמתי ידיים, באו, חיפשו אותי, היה לי כמה כסף קטן, לקחו לי, היה לי שוקולד, לקחו לי. בואו איתנו, לקחו אותנו לאן? לקישלי, הייתה מפקדה של המשטרה בקישלי. הקישלי על יד שער יפו, זה המקום שקיים עד היום. חקר אותי, אני זוכר, קצין בריטי, אתה עושה, איפה אתה זה? אמרתי לה, אני גר כאן, הבית שלי כאן, לקח תעודת זהות. היה כתוב באמת, הכתובת. הוא אומר, טוב, תקחו אותו חזרה. לקחו אותי חזרה, נבלות האלה, 3 חיילים, לקחו אותי ובעמדת הקראים, העמדה שלהם הייתה מול בית כנסת תפארת ישראל, ניסנבק, איפה שאחותי נלחמה גם כן. הייתה להם העמדה שלהם, לקחו אותי למעלה ותקעו בי מכות. לא אשכח את זה. מכות, עם כתות הרובים, עם רגליים, בעיטות וזה, ונפטרתי, וראש שלי היה ככה, וזרקו אותי ממדרגות, חשבו שאני אתגלגל. דרך אגב, עשיתי את עצמי שאני התעלפתי. מרוב המכות עשיתי את עצמי שהתעלפתי. אז זרקו אותי ממדרגות, ואני זוכר חייל אחד צועק, he is still alive. ואני ברחתי, מהר נכנסתי לרובע היהודי, וסיפרתי למפקדים שלי, השכיבו אותי בבית חולים משגב לדח,
הייתי כמה ימים. התלוננו במפקדה של הבריטים, באו כמה קצינים, חקרו אותי בבית חולים, הייתי עוד שוכב. והחליטו שיקחו אותי למחנה אלנבי, היה מחנה צבאי של הבריטים, לעשות שם מסדר זיהוי. וקבענו בשבת אחת שיבואו לקחת אותי לשם לעשות מסדר זיהוי, שאני אזהה מי הרביצו לי. הייתה באותה תקופה, מבית ישראל, הבריטים תפסו 4 צעירים יהודים מההגנה, מסרו אותם בשער שכם לערבים, והערבים הורידו להם את הראש, ממש הרגו אותם, שחטו אותם. אז בדיוק באותה תקופה, החברים שלי אומרים לי, מה אתה הולך? בשביל מה לך ללכת למסדר? אל תלך, אני יודע, אולי יזרקו אותך כמו שזרקו את אלה. השתכנעתי, אמרתי, אני לא רוצה ללכת למסדר, מסדר זיהוי. אז הם באו לקחת אותי, אמרו, הוא לא הולך. ונשארתי שם. אז כל פעם אני נזכר משהו. שם חטפתי מכות, מאז שנאתי אותם. אבל מה? זה היה ככה. לנו הייתה עמדה ברחוב היהודים, קצת יותר למטה מהחורבה. אנחנו היינו... והבריטים היו, אז קראנו לזה עמדת לובינסקי. הבריטים היו בעמדה ממול. והיו באים לבקר אותנו. ידדנו איתם. ההגנה היו אומרים לנו, where is our coffee, איפה our chocolate? היינו נותנים להם קפה, שוקולד, קקאו. והיינו צוחקים, והנשק שלהם היה על ידינו כאן, לא היינו נוגעים בזה. התעדדנו, אבל עם מי היינו מיודדים בעיקר? עם האירלנדים. הם היו מאוד נחמדים. איך אתה הגעת, וזו השאלה האחרונה, איך אתה הגעת להגנה? איך התגייסת לשם? גייסו אותנו, מהנוער העובד, כל הצעירים גייסו. גייסו אותנו לגדנה של ההגנה, עוד היה נקרא גדנה. גדודי נוער של ההגנה. ב-48, 47, כבר היינו גיל 18, אז כבר התגייסנו בתור חברי הגנה, לא גדודי נוער. עכשיו, כדי לסיים, נתת לנו את השם של אבא שלך, אבל בואו עכשיו ניתן את כל השמות של המשפחה, אבא, אמא וכל הילדים, בבקשה. אין בעיה, אחד. אבא שלי היה שמו בתור ילד סלם, אחר כך כשגדל, הפך את זה לעברית, שלום לוי ג'ר. אמא שלי היה שמה אליה, כשגדלה, אז קראו לה עליזה דהן. אחר כך נולד הבן הבכור מהאישה הראשונה של אבא שלי, שהיא גם הייתה תימניה, וקראו לו ציון. אחר כך אבא התגרש, והתחתן עם אמא שלי, ונולדה אחותי הראשונה, שקוראים לה שושנה, שהיא גרה בגילו עכשיו, ולצערי שבעלה נפטר לפני 3 שבועות, שאמרתי לך שהוא היה גר כאן גם. אחרי שושנה זה אני, משה, אחריי יהודית, וזה היה אצל אבא שלי, אצל ההורים שלי כמו שעון. כל שנתיים ילד. אז אחריה הייתה יהודית, אחרי יהודית היה יחיאל, שהוא גר כל הזמן בירושלים, עכשיו בכפר סבא, בגלל הנכדים וזה, עברו לכפר סבא. אחר כך, אחרי יחיאל, הייתה לנו אחות בשם הרצליה שהיא נפטרה, בת כמה שנים, 2, 3, היא נפטרה, גם כן, לא יודעים ממה, ואמרתי לך ואצל ההורים היה 2 בנות בן, כמו שעון. אז עכשיו ככה, למה קודם בת ואחר כך אני? לפני הבת הייתה גם כן בת שנפטרה בלידה כנראה, עם הלידה. אחריה אחותי, שעוד גרה בגילו. אחר כך אני, זה כבר 2 בנות ובן. אחר כך 2 בנות, יהודית, שרה
יהודית גרה בתל אביב, זו הלוחמת שהייתה כאן, שרה היא גרה עכשיו ביוקנעם, ואחרי יהודית ושרה בא יחיאל, שהוא גר בכפר סבא. אחרי יחיאל הייתה הרצליה שנפטרה, ופנינה, פנינה גרה במגדל העמק. אחריהם בא מיכה שגר גם בגילו. אחרי מיכה הייתה עוד ילדה קטנה, אמרתי לך, שנפטרה בתור תינוקת במשגב לדך, ועוד בת אחת שגרה בהר חומה, שמה יעל, ואלה שתי הבנות. אז אמרתי לך, שתי בנות בן מיכה, אחר כך שתי בנות, אחת שמה לבנה שנפטרה בת שנה, ויעל, אחר כך היה עוד בן, כמעט האחרון, אבל הוא נפטר גם כן, אפילו לפני הלידה. הפילה אמא שלי, עד כמה שאני זוכר, כן? אני כבר הייתי גדול. ואחרי הבן האחרון שנפטר, שלא נולד כמעט, שלמעשה לא נולד, נולדה נעמי שהיא התחתנה עם איזה צרפתי והיא גרה בשטרסבורג עכשיו. זאת כל המשפחה. עכשיו... בסוף הרעיון אנחנו עושים משחק קצר, שאני אומרת משהו, אתה אומר הדבר הראשון שעולה לך לראש, אוקיי? אין בעיה. איך קוראים לך? משה. מה הריח של עיר עתיקה? ריח לא רגיל, ריח של ילדות, ריח של נוסטלגיה. כל פעם כשאני בא לבקר, זה ריח של ילדות. מה הדבר המתוק בעיר עתיקה? מתוק. דברים שהיינו קונים אצל החנווני במיל, חתיכת חלבה במיל, היינו נהנים מזה, היינו קונים פפו. מה זה פפו? היה איזה ערבי נוצרי עושה בשקית נייר כזאת, חומוס עם סוכר טחון, שם את זה והיינו קונים במיל גם כן, היינו אוהבים לאכול את זה. מה היה הדבר הכי עצוב שקרה לך בעיר עתיקה? הכי עצוב זה שנפלו לנו חברים. מה היה הדבר פה בקרבות. מה היה הדבר הכי שמח שקרה לך בעיר עתיקה? כל דבר היה לנו שמח. בתור ילדים, כל דבר היה שמח. היינו שמחים מכל דבר. היינו צוחקים מכל דבר. תודה רבה על הרעיון הזה. יש לי שאלה אחת אחרונה. אתה סיפרת לי הרבה פעמים על כל מיני מריבות שהיו עם הילדים הערבים בין היהודים. כן, אבל בתור ילדים לא היה רציני, משהו רציני. בתור ילדים היה, למה לדעתך הייתה ישר כשגדלת משהו שהפריד ביניכם? מה גרם לך בתור ילד לחשוב, על הילד הזה אני אזרוק אבן, או על הילד הזה אני אהיה חבר? כי אנחנו היינו יהודים, והם היו מוסלמים או נוצרים. אז אנחנו הרגשנו תמיד שאנחנו היהודים, והם לא היהודים. אז הם כאילו לא אויבים, אז לא היה מושג אויבים. הם לא שלנו, הם ערבים, הם נוצרים, הם מוסלמים, ואנחנו יהודים, לנו יש דרך אחרת לגמרי, דרך חיים אחרת. ההורים מצאו שתהיו חברים או שלא תהיו חברים? לא, זה הכל בא באופן טבעי. שום דבר לא היה מכוון. לא התנתקות ולא חברות איתם. לא היה, הכל היה... היה לך פעם הזדמנות לדבר עם איזה ילד? בוודאי, היו לנו חברים יהודים, ערבים. היינו מטיילים איתם, משחקים איתם, הכל. כן, מה זה? אני זוכר ילד נוצרי מהעיר עתיקה, היה נער עדיין. הוא היה באיזה בריכה וטבע. והשתתפנו בהלוויה שלו בהר ציון. כן, הלכנו, היינו חברים. אז הלכנו, כמו שגם היום הולכים הרי לכל מיני אירועים כאלה, יהודים וערבים. גם אז היה אותו דבר. להפך, אז היה אפילו, היינו יותר קרובים. למשל, אתן לך דוגמה. כשהתחלנו לקבל חשמל, איפה שגרנו בחור ולא היה לנו חשמל,
אבל כשכבר התחילו להכניס לעיר העתיקה חשמל, היה ערבי שעבד בחברת חשמל, כי חברת חשמל אז הייתה של הבריטים, הייתה חברה בריטית, אז עבדו יהודים וערבים. אז הוא עבד בחברת חשמל, ואם את זוכרת שסיפרתי לך על הסיפור הזה עם השוטרים שאני עליתי למעלה, אם הייתי עולה דרך פתח חלון מאחורנית, הייתי מגיע לדירה של הערבי הזה. אז הוא עבד בחברת חשמל, והקיר של הדירה שלנו, של שני החדרים שלנו, גובל עם הקיר של הדירה שלו, מצד שני, מרחוב אחר. אז הוא הציע לנו, אני זוכר, לנו, לאבא שלי, אני כבר הייתי גדול כבר. אז הציע לנו, חיבר לנו חשמל לדירה תמורת לירה לחודש, אני חושב, או חצי לירה, אני לא זוכר, חצי לירה. חצי לירה כל חודש היינו נותנים לו מהצד, והוא היה גונב בשבילנו חשמל. אנחנו היינו קונים, אנחנו לא גנבנו חשמל. אבל הוא משך חוט ונתן לנו. הוא היה מרוויח חצי לירה, את יודעת מה? בוא נאמר, אז המשכורת הייתה 3-4 לירות לחודש, חצי לירה זה רבע המשכורת כמעט. זהו. מקסים, אני ממש מודה לך. אני מקווה שזה הצליח משהו.